נגיד לדני דנון מהליכוד, כמעט חבר הכנסת מטעם הליכוד, דני דנון, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, יקירי. תגובתך לפירוק, אנחנו מהדור שראה את ג'ורג' מייקל ואנדרו ריג'לי מתפרקים. התרגשת באותה רמה הבוקר או פחות? הם התפרקו יותר מ-46 יום, אני מניח. זה לא יודע אם זה קומי או טרגי, אבל אני זוכר את הכתבות בעיתונים על המפלגה החדשה. איזה מוספים, איזה שערים יפים, הצעירים בנועזים. 46 יום, ותראה מה הם אומרים אחד על השני. אני חושב שהיום הדבר הנכון מבחינת שניהם לעשות, זה קודם כל להתפטר מהממשלה הזאת, שנתמכת על ידי תומכי טרור. נתחיל בזה לקחת למשל. לקחת פסק זמן, לתת לנו פסק זמן, ולעשות חשבון נפש. תבואו בעוד שנתיים, שלוש, אחרי חשבון נפש, נקשיב לכם. לא נקשיב לכם היום ערב בחירות. זה מה שיקרה דרך אגב עכשיו. הם יבואו יגיד, טעינו, אכלו לנו, שתו לנו, לא תודה. לכו, תחזירו. למה אתם בממשלה היום? למה יש ח"כים נורווגים שנכנסו במקומותיכם? תקחו את החופשה הזאת. אני חושב שזה דבר שהוא מבזה את הפוליטיקה שלנו. החיבורים והפירוקים המהירים האלו. אנחנו צריכים היום להעביר מי שרוצה להצביע ימין. יש לו בפועל שתי מפלגות היום על המדף, שיבחר בין שתי המפלגות האלו. בוא נדבר על הליכוד ועל מה שקורה שם. בשבוע שעבר, לחישות ורינונים מתוך הליכוד, על כך שיש חברי כנסת או חברי סיעה שמזיקים לקמפיין בהתבטאויות שלהם, במקביל עושה רושם שהקמפיין לא באמת מצליח להתעורר עדיין, וגם הסקרים פחות אופטימיים משהיו לפני שבועיים או שלושה. איך אתה רואה את הדברים? זה שבוע או שבועיים פחות טובים על הקמפיין של הליכוד ועל הליכוד בכלל. אני חושב שיש פה איזשהו גל, הפריימריז עשה לנו מאוד טוב. התעוררות של 80,000 איש שיצאו להצביע, היה גל של עלייה. עכשיו, אחרי ההתקוטטות בעקבות הפריימריז, ויש התקוטטות, אתה יודע, עתירות, מאבקים, זה הולך להסתיים ב-15 לחודש בעת הגשת הרשימות, וזה בעצם תחילת הקמפיין. ברגע שהרשימות יוגשו ביום חמישי, השבוע, אנחנו נבין שהמערכת מסתכרנת, יודעים מי השחקנים, מתחילים לרוץ, יש לנו קמפיין טוב, אני לוקח חלק בקמפיין הזה. אנחנו ממקדים אותו לא בלשכנע אנשי שמאל לעבור לימין. חבל על האנרגיה. זה באמת עקר לחלוטין. אנחנו ממקדים אותו בהוצאת אנשי ימין שירדו להצביע. אתה יודע, אני אומר ירדו, כי אתם לא תלכו. ירדו, תרדו מהבניין לבית הספר, תצביעו. זה העיקר של הקמפיין, זה איתור האנשים האלו. וגם נתניהו, ראש הממשלה לשעבר, הולך להגיע למקומות שזיהינו, שהיו אנשי ליכוד, מצבורים, אשדוד, אשקלון, נתניה, מאות אלפי קולות שנשארו בבתים, אנחנו נלך לרענן את זיכרונם מה קרה בשנה האחרונה. אין ספק שהשטח הוא שצריך להתעורר, כי באמת, כולנו יושבים בפייסבוקים ובטוויטרים וחושבים ששם העולם האמיתי, אבל בשטח לפגוש את האנשים, לפגוש את הציבור. צריך גם להפעיל את המערכת הליכודית. תמיד יש את המחלוקת הזאת בין הסניפים לבין המטה. אני מי שדוגל שחייבים להפעיל את אנשי השטח של הליכוד. הם יודעים גם לזהות את האנשים, גם להביא אותם. בסוף זה קורה, אנחנו כרגע עובדים על הסנכרון הזה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ואת באמת הניסיון הדיפלומטי הרב מאוד שצברת בשנים האחרונות, ואשאל אותך לגבי המלכה אליזבת. לגבי בכלל מערכת יחסים הזאת של ישראל ובריטניה. איך אנחנו בישראל מסתכלים על הממלכה, וכמה הדמות של המלך, עכשיו אם החליפו מלך, מן הסתם המלך צ'ארלס השלישי, המלך משפיע בכלל על יחסי ישראל ובריטניה. תראה, אני הייתי מפריד בין בריטניה לבין הממלכה. בריטניה, ידידה חשובה של מדינת ישראל. עומדת לצידנו, ושהם יצאו מהאיחוד האירופי, היו לי, וגם למערכת החוץ, רגשות אמביוולנטיים. כי מצד אחד, הם בתוך האיחוד האירופי, הם עזרו לנו. הם שמרו עלינו, מול כל המשוגעים, שזה יכול להיות אירלנד או הסקנדינביות, שפועלות נגדנו בשנאה אפילו. הם היו גורם מאזן. ברגע שהם יצאו מן האיחוד, הם גם החלישו אותו, הוא כבר פחות רלוונטי. לגבי בית המלוכה, את האמת, זה לא קשור אלינו. אנחנו נהנים, כאילו, אתה יודע, לכתוב, לדבר, לפרשן. בפועל אין לנו הרבה זיקה. זהות המלך או המלכה לא משפיעה בשום צורה. וגם המלכה, תראה, 70 שנה היא הייתה, היא לא הגיעה לישראל. היא ביקרה ב-100 מדינות. היא טעילה הרבה בעולם. היא לא הגיעה לבקר בישראל. לא היה קשר מיוחד עם מדינת ישראל, לא לטוב ולא לרע. לכן אני חושב שאנחנו צריכים לכבד אותם, זה חלק מהתרבות הבריטית. אנחנו משתתפים בצערם. אני מניח שהנשיא ייסע להשתתף בהלוויה שתהיה שם. אבל זה לא שעכשיו נפרדנו מאיזה ידידת ישראל שעמדה לצידנו, ובמשך 70 שנה שהיא הייתה, יש אמירות משמעותיות שעמדה לטובת ישראל. זה לא המצב, אבל בהחלט מכבדים את העם הבריטי ואותה.
ביום חמישי נתפס מחבל בדרכו לבצע פיגוע, כנראה מגה פיגוע. מחבל, כי השר עומר בר-לב, הוא קרא לו שוהה בלתי חוקי. אה, שוהה בלתי חוקי. שוהה בלתי חוקי. אז בוא נסכים בינינו שעה שמדובר במחבל קודם. אדם, אדם, כן. אדם שנקלע למקום, במקרה היו עליו קלצ'ניקוב 8 מחסניות ושני מטעני רימון, במקרה. האיש הזה לפני שנה הגיע להר הבית, נעצר על ידי אנשי ביטחון, קיבל 4 חודשים, היה לו סכין ביד, סכין די משמעותי, הוא אמר בכוונתי לרצוח יהודים, קיבל 4 חודשים כי השופט האמין לו שהוא, לא יודע, קל דעת או משהו, יצא מהכלא, חודשיים אחרי זה כבר הגיע לתל אביב עם קלצ'ניקוב. האם חלק מה... אמר על זה, דיבר על זה אמיר, האם אנחנו יכולים בממשלת ימין, בעזרת השם שתקום אחרי הבחירות האלה, להבטיח גם שתשונה החקיקה לגבי ענישה של אנשים שמנסים לבצע פיגוע? לא צריך לחכות שדם יהודי יישפך בכדי שאנחנו נייצר ענישה או תגובה של המדינה. האם מדינת ישראל תיכנס לוואקום הזה של אנשים שמנסים לבצע פיגוע, ואז נכנסים לדלת המסתובבת וחוזרים לבצע את הפיגוע? צריכים לעצור את זה בחוק, בהחלט. את האירוע הזה. בכל היה נס גדול. נס גדול, התושייה של השוטרים בשטח, בכיכר השרון ביפו, כולנו מטיילים שם, אני לוקח בעצמי שגרירים שאני מביא לישראל, בתל אביב, מה יש להראות בתל אביב, ואחד הדברים מראים להם את יפו, מסתובבים שם כולנו. וזה היה באמת נס גדול, אבל צריך לחזור... אגב, שני שוטרי סיור באופן אקראי, בלי שום מודיעין, רגישות וערנות שלהם, כל הכבוד להם, אבל נס גדול. אם לא היו שני אלה עם העיניים רגישות, היינו מתעוררים אולי ליום אחר לחלוטין. בהחלט, והוא רצה להגיע, הוא לא עשה את הפיגוע ביפו, הוא היה יכול לבצע אותו ביפו, הוא רצה להגיע למקום אחר. הוא אמר שהוא הסתובב שעה וחיפש מקום הומי אדם ולא מצא פשוט. זה היה שעה כזאת שהיה בפחות תנועה בכבישים, והוא עדיין לא מתמצא בתל אביב מספיק, הוא חיפש מקום שיש בו ריכוז של אנשים. אבל לשאלתך, חייבים לעשות רפורמה משמעותית בנושא הזה. השופט ששחרר את אותו מחבל, אני מניח שהיה לו קשה מאוד לישון בלילה אם הפיגוע הזה היה מתקיים. כי בעצם יש לו חלק במחדל הזה. שאתה משחרר מישהו שבא עם סכין, עם כוונות לפגוע ביהודים, ואתה ככה מתייחס אליו בכלילות הדעת. לכן כן צריך לעשות רפורמה במערכת, עונשי מינימום זה דבר אחד. וגם פה דיברתי, מעמד השוטר. מעמד השוטר, צריך שהיום, שינוי של המשוואה, היום השוטרים מפחדים. במקום שהעבריינים והמחבלים יפחדו. אז אנחנו כן נעסוק בנושא הזה של היפוך המשוואה, של לתת יותר משכורות, יותר תקציבים, יותר ניידות, וגם מבחינת חקיקה של כללי פתיחה באש. דרך אגב, שארצות הברית הוציאה הודעה לפני שבוע על שינוי כללי פתיחה באש, אני מיד אגבתי, הראשון שהגיב במערכת, אמרתי, אתם צודקים, ידידיי בארצות הברית. אנחנו צריכים לשנות את כללי הפתיחה באש, אנחנו נעשה את זה גם, אבל לא בכיוון שאתם חושבים. אנחנו עושים את זה בכיוון ההפוך, לתת לחיילים ולשוטרים את הביטחון שהם צריכים קודם כל להגן על האזרחים ועל עצמם, ואחר כך להגן על המחבלים ועל הפושעים. יפה, אז תישאר איתי, כי במקרה, אלוף משנה מילואים רונן איציק מתנועת הביטחוניסטים עשה מחקר בדיוק על זה, על השוטר ועל העובדה שהוא הפך להיות הקו הראשון בחזית נגד הטרור, ועל המעמד שלו ועל היחס שאנחנו נותנים לו והיחס שהוא מקבל מהמדינה בכלל. אז רונן, בוא נגיד כמה מילים על זה, ואז נפתח בשיחה. בבקשה. אז ראשית, אנחנו רואים לפחות בעשור האחרון ירידה קשה מאוד בתדמית המשטרה. קודם כל, באיך שהיא מצטיירת ברמה הארצית, ברמה התקשורתית, אירועים נורמטיביים שהתרחשו בעשור האחרון, פרשת הניצבים ודברים מהסוג הזה, ובמקביל, משטרה שעומדת בחזית מול חברה ישראלית מבעבעת, מאוד אלימה, עם בעיות קשות מאוד בחברה הערבית ונשק בלתי חוקי, ומעל כל זה, מלחמה על ביטחון הפנים כנגד הטרור, כך לדוגמת מה שקורה בירושלים בשנים האחרונות. זאת משטרה שפרוסה על ספקטרום עצום, מגניבה של ארנק ועד התמודדות עם ראשי המחבלים. וחקירות מסובכות, מניירות ערך, דרך פוליטיקאים, דרך אספורט דברים. ובסוף, הגוף הזה צריך להתמודד עם כל האתגר העצום הזה, ואני אומר עוד פעם, עם חברה מבעבעת, כאשר בפרקטיקה, שוטר, רק לסבר את האוזן, חדש, מרוויח סדר גודל של 6,500 שקל. וואלה. סייר, אחרי 5 שנים ניסיון, 8,000 שקל. וואלה. כן, עם שכר כזה, עם שבתות. פחות ממורים, זה חגים, מזעזע. עם שבתות, עם חגים, עם שעות בלתי נגמרות. רגע, לשוטרים שנמצאים יותר בסיכון, אין את תוספת סיכון? כן, אבל אתה שומע, סייר כזה, הנה, החבר'ה האלה שתפסו את אותו מחבל ביפו, זה חבר'ה שמסתכרים, סדר גודל, של 8,000 ברוטו. תגיד, יש להם את האמצעים בכלל?
לתת מענה לאתגרים שהם נדרשים, לעזוב פליליים, האתגרים ה... אז יפה, אז פה אנחנו צוללים צלילת עומק למספר פרמטרים שבדקנו. אני שאלתי את השאלה, למה אנחנו לא מאמינים למשטרה? למה הציבור הישראלי מביע רמת אמון כל כך נמוכה במשטרת ישראל? הדבר הראשון שראיתי וקיבלתי שיתוף פעולה בקבלת הנתונים, זה סיטואציה הזויה. בארבע שנים האחרונות, משטרת ישראל יותר מהכפילה את האפקטיביות המבצעית שלה בכל התחומים. בכל התחומים. כדי שתבינו, ב-2019... איך אתה מודד אפקטיביות? אפקטיביות זה אומר הגשת כתבי אישום. הבנתי. אני לא מדבר על תפס, אתה יודע, המשטרה יכולה לתפוס, ברור. לעצור, לחקור. חתירה להרשעה. בסוף מדד האפקטיביות זה כמה כתבי אישום הוגשו למערכת המשפט. מה אנחנו רואים על ה... תבהר לנו את הגרף על המשפט. קודם כל, אנחנו רואים פה את הלחימה בטרור 2021 מול 2022. אני מזכיר, הנתונים האלה הם מאזור סוף יולי. אוקיי. סוף יולי 2022, אנחנו כבר חצינו את כל מה שנעשה ב-2021. אירועי הטרור שבהם המשטרה התמודדה, כלומר. בוודאי, ויש פה מחבלים שהשוטרים חיסלו, ומחבלים שהשוטרים תפסו, ואנחנו עדיין מדברים על סוף יולי 2022, כבר חצינו ממזמן את מה שקרה בסדר. אגב, גם השנה נהרגו כמה שוטרים בקו החזית? שבעה שוטרים, מדהים. בשנה וחצי האחרונות. מדהים, רק בפחה, מה שנקרא. פחה, דרך אגב, גם נפצעו קשה, עשרות. כן, ברור. ויש הרבה מאוד נפגעים בפעילויות של אכיפת סדר. אנחנו רואים גם שהופכים להיות ניסיונות, באמת, יעד ממש לפיגועים, אם זה פיגועי דריסה ופיגועים אחרים. המשטרה בחזית של החזית, גם השוטרים הכחולים וגם שוטרי מג"ב, רתק. עם העלאת אפקטיביות של עשרות עד מאות אחוזים, כדי להבין, כן, לדוגמה, ההיבט הזה של תפיסת נשק בלתי חוקי, שהוא היום נמצא במוקד איך שבוחנים את המשטרה, אתה מדבר על עלייה של עשרות אחוזים בתפיסה של נשק בלתי חוקי. עכשיו, רק כדי להבין מה זה אומר, כדי להיכנס לאזור שבו פושעים, עבריינים ומחבלים מחזיקים נשק בלתי חוקי, זה כניסה בכוח שמסכן את עצמו, זה מבצע לכל דבר ועניין, זה שוטרים שנכנסים למגע ומסכנים את חייהם, ואנחנו מדברים פה על הכפלה של עשרות עד מאות אחוזים באפקטיביות המבצעית. תבינו איזה עומס השוטרים האלה חווים באינטרוול של שנתיים. כאילו זה קפיצה מ-0 ל-100, וזה אותם שוטרים, ואנחנו מדברים על... במקביל אנחנו שומעים על גל התפטרויות, ועל חולשה גדולה בגיוס כוח אדם. יש מחקר שהתבצע לפני מספר שנים, על כמה שוטרים מגיעים למצב של תשישות נפשית. כמה שוטרים מגיעים למצב של אלכוהוליזם. כמה שוטרים מגיעים למצב של אלימות כתוצאה מ... כן, עומס רגשי וכולי, כן. זה תפקיד קשה בצורה בלתי רגילה ותובעני, והם עומדים מול הישראלי המצוי, ואנחנו מכירים את הישראלי המצוי. רק לעמוד ולהתווכח איתו זה סיפור. ואתה מסתכל על הנתונים, אתה רואה על מה השוטרים האלה עושים, מסתכל על אמון הציבור, ואתה אומר, מאיפה נובע הפער הזה? וזו הייתה מטרת המחקר. להבין מאיפה נובע הפער. על מה יושב הפער הזה? יש פה ארבעה פרמטרים שהם מאוד בולטים. קודם כל, סוגיית הגיבוי, זה עלה פה. השוטרים, רובם הולכים הביתה כי הם מרגישים חוסר גיבוי. אותו שוטר או אותה שוטרת, ויש גם הרבה שוטרות, דרך אגב. זה ארגון שדרך אגב, מדברים על קידום האישה בכוחות הביטחון. במשטרה יש לנשים תפקיד... נמשיך. בחזית של החזית. חושת גיבוי של השוטרים והלוחמים. גיבוי של השוטרים בשטח, שעכשיו על כל פיפס קטן, הם הופכים להיות למשהו שלוהגים עליו בתקשורת. עכשיו תחשוב, אלפי שוטרים בודדים... רונן, אנחנו רוצים להתקדם. אלפי שוטרים בודדים, מתמודדים, כן. עשרות אלפי אירועים ביום, לוקחים איזה שוטר שעשה טעות, הופכים אותו לדרמה היומית, רונן. וכל הארגון מוכפש מהאירוע. מתקדם אין גיבוי. הדבר השני, זה שקיפות נתונים. כן. אני מניח שכל מי שיתעמק בנתונים האלה, ויסתכל אחר כך, ואני שלחתי את התלוש משכורת של שוטר, וינסה להבין מה זה מבצעים שבהם מסכנים את החיים, וכמה בן אדם מקבל עבור לסכן את החיים שלו, יבין שיש פה חוסר איזון טוטלי, בלתי סביר לחלוטין, חייב טיפול מהיר, אחרת לא יהיו שוטרים במדינת ישראל. השלישי? והדבר השלישי זה הסוגיה של התדמית. אני חושב שאנחנו הרבה פעמים עושים עוול אדיר לשוטרים. זה בסדר שלוקחים אירוע חריג ומציגים אותו קבל עם ואומה.
מה מלמד על הגרף שאנחנו רואים? הגרף פה שאנחנו רואים, זה אותם אנשים ששאלתי אותם, מדובר על יותר מ-700 איש, מה דעתכם על שוטרים, למה אתם לא מאמינים להם? אז חלק מהם אומרים, השוטרים אלימים, סדר גודל של שליש, חוסר כבוד לאזרח. כן, אני שאלתי אותם, אתם נותנים כבוד לשוטרים? כאילו, חוסר כבוד לאזרח. השוטרים לא מכבדים אותנו. יפה. בגלל זה אנחנו פחות מאמינים בהם. ואטימות. אטימות, דרך אגב, זה משהו שהמשטרה צריכה לטפל בו. אני חושב שאנחנו מכירים לא מעט מקרים, עיין תקופת הקורונה. אנחנו זוכרים כל מיני סיטואציות שבא שוטר בשטח, צריך להפעיל שיקול דעת ולהיות יותר אמפתי, ולפעמים יפה. השוטרים רונן, מאוד אטומים. נקודה רביעית? זה שלושת הדברים המרכזיים. שלושת הדברים המרכזיים. הנקודה האחרונה כן. היא בסופו של דבר להדגיש את העניין הזה, שבאמת מי שעומד מול חזית הקשיים של החברה הישראלית, תרתי משמע בחזית, זה רק השוטרים. רק השוטרים עומדים מול החזית. יפה. על הבלוק הזה של המשטרה מתנפצת כל כל הצרות של החברה הישראלית מתאפצות עליהם בסוף. תודה בשלב הזה. דני, תן תגובה ונשחרר אותך. יכול להיות שאנחנו שופכים את התינוק עם המים פה בסיפור של המשטרה. פשוט מתעורר בוקר אחד למדינה בלי משטרה, וזה אסון אסטרטגי אמיתי. הם דברים נכונים, אבל אני רוצה להיות אופטימי הבוקר. אפשר לתקן את הדברים האלו. אפשר. בתקצוב נכון, בהנהגה נכונה. בואו ניקח את המודל של ניו יורק, של רודי ג'וליאני, לפני עשרות שנים. נכנסו בכוח, לא ויתרו על אף חלון שבור. כל מקום שהיה אירוע, שמו שוטר, שמו ניידת. אפשר גם, מדינת ישראל לא מדינה גדולה. זה תקציבי ענק, גם ככה המדינה הזאת מדממת. זו הטעות, שי, הרבה אנשים אומרים לי, אין מה לעשות, הנגב עבוד, יש פרוטקשן, הגליל עבוד, לא עבוד. מדינת ישראל היא לא מדינה גדולה. מבחינת תא שטח של כמה שעות נסיעה, מבחינת אוכלוסייה, 9 מיליון תושבים, זה לא דבר בלתי אפשרי. זה דורש קודם כל הקצאת משאבים, מה שנאמר פה מבחינת מעמד השוטר, אבל זו משימה שהיא אפשרית, וכולנו נהנה מזה דרך אגב. מה שקורה היום במגזר הערבי, יגיע לבתים שלנו בעוד מספר שנים, כי זה לא יישאר שם. הנשק הזה שהיום יורים ערבים פושעים ערבים בתוך המגזר, הוא ינזול גם למקומות אחרים. לכן אני כן חושב שצריך בממשלה הבאה שנקים, בעזרת השם, לשים את הנושא הזה של הביטחון האישי בראש סדר העדיפויות, לתקצב את המשטרה, לשנות חקיקה לגבי כללי פתיחה באש, והכי חשוב, להגיד לשוטרים, יש לכם גיבוי. יש לכם גיבוי. אתם משרתים אותנו, אנחנו מגבים אתכם. אתה לוקח את תיק ביטחון פנים יום... עכשיו אני לוקח אותו. אם אתה מחלק אותי עכשיו, אנחנו כרגע לא מדברים על תיקים בקמפיין. לא, אנחנו מדברים על קולות. אני לא רוצה גם, אבל אתה יודע, יש כמה תיקים שהם מלכודות, גם משפטים. אפשר לצאת מלך, אפשר לצאת סמרטוט מהאירוע הזה. התיק הזה הוא מאתגר. גם ביטחון פנים. מאתגר, חשוב ביותר. חשוב שנעשה שם את העבודה שנדרשת.